טוב, היום 25 לאוקטובר, אם אני לא טועה, זוהי פגישה מספר 121 של קבוצת הזום שלנו, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. אנחנו באמצע קריאת ודיון בעדות של חיים גרדה על סופרי יידיש בברית המועצות, עדות ישירה. אבל לפני שנחזור לטקסט ולדון בעדותו של גרדה, אני רוצה להעלות בפניכם 3 התפתחויות בתחומים שאנחנו עוסקים בהם. 2 התפתחויות קשורות לטקסטים ולסופרים שבהם דנו, ואני רוצה פשוט לדווח מה קורה לחיוב ובאיזה צורה מה שעשינו יגיע לקהל הרחב של כל אלה שמסתכלים על הפגישות שלנו ביוטיוב. אנחנו הגענו נדמה לי ליותר מ-2,400 צפיות בפגישות שלנו כשהן מועלות, מוקלטות ליוטיוב. אז לפני שנחזור לגרדה, אני מדבר על 3 התפתחויות. מעין, נקרא לזה במרכאות, רכילות על דברים טובים שקורים. ואם לא אשתף אתכם, את מי אני אשתף? נתחיל, אני אגיד מהם 3 הדברים ונגיד כמה מילים על כל אחד מהם. התפתחות ראשונה, לא רק חיובית, אלא לדעתי אפילו מהפכנית, קשורה לפואמה מוניש של פרץ. ועוד מעט אני אספר. ההתפתחות השנייה, שגם הייתי קורא לה מהפכנית, המילה מהפכנית קשורה לזה שהדברים ייפתחו לקהל רחב בעולם כולו, מה שאנחנו עושים, קשור ליחיאל פיינר, לקצטניק, ולמבוא שהוא כתב לספר השירים שלו, 22. ועוד מעט אני אפרט. בהתפתחות השלישית, שבשבילי היא האמוציונלית ביותר, כי היא קשורה לביוגרפיה שלי ושל עוד כמה מאות ואולי אלפי צעירים ארגנטינאים שזכו בשנות מ-1942 עד 1900 בערך שנות ה-70 ללמוד בסמינר למורים של הקהילה היהודית בבואנוס איירס, סמינר שהוא מודל לדעתי מדהים של חינוך יהודי, שהלוואי והיינו משחזרים אותו, אם זה אמנם אפשרי, במוסדות כמו סמינר לוינסקי בתל אביב, הכנת מורים לבתי ספר יסודיים ותיכון. אני אתחיל במוניש. אתם זוכרים שאנחנו קראנו את הפואמה כולה. יאיר, אתה זוכר? יאיר? אני לא שומע אותך. אתה לא שומע כי אני מדבר נמוך או כי אתה לא שומע אותי בכלל? לא, אני שומע אותך, עכשיו היה קטע אחד שלא שמעתי. אני שואל, לגבי הפואמה מוניש, האם אתה זוכר שקראנו את כולה? כן, אבל אני לא זוכר כרגע פרטים, כן. ואם אתה צריך
לסכם במשפט אחד מה לקחת מהקריאה הזאת. אני לא רוצה להניח שום דבר, אלא כל אחד מאיתנו בקריאה ראשונה של טקסט ספרותי לוקח מה שהוא לוקח. היית יכול להגיד משהו במשפט אחד? מה לקחת מהקריאה הזאת לעצמך? אני לא מצפה לשום תשובה, רק למה שאתה תגיד. כי זה יהיה קשור להתפתחות שעליה אני רוצה לספר. לא, אני לא זוכר, אני הייתי מעדיף לשמוע אותך. אוקיי, אז קודם נשמע אותה שאלה לבלה. האם את יכולה משפט לסכם, אם לא קראת את מוניש קודם, אני לא יודע אם כשלמדת יידיש באוניברסיטה, לבי ולאמי קראת, אבל ממה שאנחנו קראנו, יש משהו שאת יכולה לקחת כזיכרון כלשהו? זה קצת, זו שאלה שדורשת מחשבה, זה קצת קשה לענות עליה מהמותן בשלוף, אבל אני מאוד התרשמתי מהשפה של פרץ, מהעלילה, כן, יש כאן איזו עלילה שחצייה מציאות על בחור ישיבה מבריק ובעל קול זמיר, שמתאהב, כאילו הסיפור הוא, ואז כל הנושא של השדים וההתערבות שלהם, איך הם יצליחו להדיח את התלמיד הצדיק הזה, הכל הרשים אותי, אני לא יודעת מה, אם לציין נקודה מסוימת. בסדר, זה מספיק לי מה שאת אומרת. כן. אני עכשיו בא להגיד על ההתפתחות. כאשר אנחנו קראנו את הפואמה מוניש, בשבילי זו הייתה קריאה, לא יודע, רביעית, חמישית, ועצם העובדה שקראנו את זה מההתחלה ועד הסוף, ושנים אחרי שקראתי את זה בפעם הראשונה, הביא אותי לרצון לשלב את הפואמה הזאת בתוך הפרויקט ההזוי במרכאות שלי של AYL, Animated Yiddish Literature. אותו פרויקט להפוך טקסטים של ספרות יידיש לסרטים מצוירים. ולצורך הזה אני ביחד עם רותי זקוביץ' ברזין, שאיתה כידוע לכם סיפרתי, פרסמתי כבר 2-3 ספרים של תרגומים לעברית של ספרות יידיש. במשך התקופה הלא רחוקה תרגמנו, בעיקר היא, מכיוון שהיא תרגמה את זה עם החרוזים, את הפואמה מוניש לעברית. אבל לא רק זאת. הלכתי ביחד עם רותי וחיפשנו האם אי פעם תרגמו את הפואמה מוניש. שלום, אנה. שלום, סליחה. שלום. Always slicha. Professor, I would like just to say, apologize, but I have little bit things before 5 o'clock with my seniors. So I'm just running away to give them dinner, so then back, and so sorry that I am sometime late. אוקיי, הבנתי, ואני לרגע לא חשבתי שאת מתכננת לבוא מאוחר, אלא אני בטוח שיש לך סיבה, ועכשיו הסברת אותה. אני חוזר לעניין של הפואמה מוניש. לא רק שתרגמתי, להפך, לא רק שרותי זקוביץ' ואנוכי תרגמנו את הפואמה מוניש לעברית, אלא שחיפשנו האם הפואמה אי פעם תורגמה לעברית.
אנחנו ידענו ואנחנו יודעים שאת פרץ תרגמו לעברית הרבה, ונכנסנו לכל מיני אתרים באינטרנט, ולא מצאנו תרגום של הפואמה לעברית. ככה, שיכול להיות שהתרגום הזה, שרותי זקוביץ' תרגמה ביחד איתי, אני עזרתי לה בתרגום המילולי, והיא תרגמה את זה על הבסיס הזה עם החרוזים, כן? של פרץ ביידיש. התרגום לעברית הוא עכשיו מחורז בעברית, שזה עבודה מאוד קשה, ורותי אוהבת לתרגם שירה ביידיש לעברית עם חרוזים. והיא עשתה כנראה, מבחינתי זה עבודה נהדרת, אבל לא רק אני אומר את זה. גם גליה, כן, גליה שאולי שעובדת איתי במפעל דוב סדן, אמרה, היום אנחנו קראנו כדי לעשות עריכה סופית לצורך פרסום, וגליה הייתה מוקסמת מהתרגום של רותי זקוביץ'. עכשיו אמרתי עריכה סופית לפרסום, וזה הדבר הסנסציוני במרכאות שאני רוצה לספר לכם. התרגום הזה לעברית עומד להופיע בדפוס תוך כמה שבועות כטקסט בתוך גיליון ידע עם, כתב העת לפולקלור יהודי, הגיליון הבא, שעומד להופיע עד סוף השנה ואולי אפילו בנובמבר. זה אומר שיש סיכוי, אני לא אומר שזה בטוח, אבל יש סיכוי שאם יפיצו את הגיליון הבא כמו שצריך, ועל זה יש עוד שאלה גדולה, האם העמותה שמאחורי ידע עם הנוכחי מסוגלת להפיץ את זה כמו שצריך. אבל ברגע שידפיסו את הגיליון, ואני לא יודע בכמה עותקים, בעבר היו מדפיסים כל גיליון, כאשר מר יצחק גנוז היה העורך במשך 45 שנים, היו מפיצים את זה ב400 עותקים, גם בארץ וגם בחוץ לארץ. היום העניין של ההפצה לפי דעתי הוא בעיה, אבל נדמה לי שהגיליון הבא יופץ בלפחות 100 עותקים אם לא יותר. ופעם ראשונה יופיע תרגום לעברית בשביל קהל קורא עברית של הפואמה של פרץ מוניש. למה אני מתרגש מהעובדה שהקורא העברי שלא קורא יידיש או שלא מסוגל להבין את גדולת פרץ בפואמה הזאת ביידיש, למה אני מתרגש? בגלל החשיבות של הפואמה מוניש בתולדות ספרות יידיש. ולכן שאלתי קודם את יאיר ואת בלה, כן, אנה לא הייתה, מה הם לוקחים איתם מהעובדה שאנחנו קראנו ב-Learn Yiddish Online את הפואמה. וממה שהם אמרו או לא אמרו, אני רוצה עכשיו להגיד ולהשלים למה זה חשוב שהפואמה מוניש של פרץ מופיע כנראה לראשונה בלבוש עברי. אבל לפני שאני אומר מה שאני אומר, אני שואל את אנה ומבקש מאנה לא לשאול שאלות, אלא לענות על השאלה הבאה.
אנה, את זוכרת שקראנו את מוני של פרץ? If I know the Monish, we all studied the Monish last year, summer. אוקיי. For me, was the best poema. The last time I was exciting of this poema. אוקיי, אז עכשיו באה השאלה שלי, כמו ששאלתי את בלה ואת יאיר. מה את יכולה במשפט אחד שאת לוקחת לעצמך לזיכרון הטוב שלך על מוניש? משפט אחד, לא הרצאה. You understood my question? What can you say in one sentence or two? How can you treasure what we learned about Monish here? For me, there was the how to say. This was pushed me to study about the Hasidim, about the Torah, about the many things, because Monish had so many treasure inside about the tradition, about the folklore, about many things. Was for me was like to discover so many other subjects to study. Okay. עכשיו שיש לי התשובה של שלושתכם, אני רוצה להגיד משהו, יחיאל. כן, ודאי, בלה. הקלדתי בטלפון הסלולרי מוניש, כן. וישר עלה לי תרגום של מוניש בפרויקט, זה נמצא בפרויקט בן יהודה. אנחנו חיפשנו שם ולא מצאנו, מה מצאנו? תרגום של שמשון מלצר. יפה, שמשון מלצר תרגם, חיפשנו ולא מצאנו, תרגום של שמשון מלצר. כן. יפה. איפה? איפה זה תורגם? מתוך, על נהרות בבל. יש כזה דבר? יש לו אנתולוגיה, כן, של טקסטים של פרץ. אוקיי. ויש לך הטקסט לפנייך? כן. את יכולה להתחיל לקרוא קצת? כן. ידעתם מן הסתם, העולם הוא מין ים, ואנחנו דגים. יש מהם זאבי מים, בלענים עם שיניים, אם לא כך נוהגים. העולם הוא מין ים, ים רחב בלא סייג, והסם הדייג, הצודה לאדם. כדייג התייצב הוא בחיים בגדה, התאווה, התולעת, אל הים הוא ידע. וחכה זו אוחזת דג ודג ועוד דג, ונדמה זה שעשוע, רק תציץ, רק תשק. אך אחר התולעת בא גם הקרס, בחוט, והקץ לחייך, ואתה כבר שחוט. להמשיך? לא, רציתי לראות איך זה מתחיל. אוקיי. ברשותכם, לא היום, אבל אני אולי אשלח לכם את התרגום של רותי, ואנחנו נקרא כמה בתים, גם של מלצר וגם של רותי, כן? ונראה האם רותי ואני חידשנו משהו, כי מלצר הוא מתרגם מעולה, והוא ידוע כמתרגם מצוין של פרץ. עם רותי זקוביץ' חיפשנו אצל מלצר, ומשום מה לא מצאנו. תראה, אני אפילו לא נכנסתי ישר לפרויקט בן יהודה, אלא כתבתי מוניש עם ו', כן? זו עם ו', לא עם א', כן, אני חושבת, כי כשמתרגמים לעברית זה כבר אחרת. זה נכון. כן, וזה ישר עלה. גם כשאנחנו תרגמנו, הכותרת היא בו', אבל אם חיפשנו לפי היידיש, האם זה תורגם. אז אני ארצה כתרגיל שלנו, כן? יכול להיות מעניין. מלצר הוא מתרגם מעולה. אנחנו נעשה כמה השוואות ונראה האם, ואני חוזר בי, זה לא נכון שאף פעם לא תורגם. מלצר, שתמיד מתרגם את פרץ, תרגם, ואני אולי אבקש, אם אני אספיק, שבידע עם, כן, יכתבו הערה שיש תרגום קודם של מלצר.
כן, זה נראה לי חשוב. מאוד. כן. עכשיו אני רוצה להשלים למה הפואמה הזאת חשובה בתולדות ספרות יידיש. תראו, פרץ פרסם ביידיש את הפואמה מוניש בשלהי המאה ה-19, אם אני לא טועה, 1888. זאת אומרת, הוא פרסם את הפואמה ברגע שעדיין לא הייתה ספרות יידיש מודרנית. הוא פרסם, ואצלו זה אחד הטקסטים הראשונים בספרות יידיש מודרנית וביצירתו. וכשקראנו את מוניש ראינו שפרץ מבקר את היידיש של המאה ה-19 בזמנו. אם אתם זוכרים, יש לו, נדמה לי שזה בפרק השלישי, הוא אומר שליידיש, כן, אין מספיק מילים לאהבה, והוא נותן דוגמאות של מילים מגורמנות, שץ ושצל, וכל מיני מילים שביידיש של תקופתו, כן, היו משתמשים מתוך השפה הגרמנית, והוא אומר את זה כביקורת על מצב היידיש בזמנו. אבל כשקראנו את הפואמה ביידיש של פרץ, ראינו שיש ביידיש שלו גרעין שבתוכו מסתיר התפתחות מודרנית של יידיש ועשירה ביותר. זאת אומרת, הפואמה מוניש מצד אחד בא לקרוא תיגר, בא לבקר את היידיש של תקופתו, שהשתמשה בגרמניזמים. אפשר להגיד שמוניש מצד אחד הוא מין מניפסט ספרותי שאומר יידיש יש לה כוחות הרבה יותר גדולים ממה שאנחנו שומעים ביידיש הנהוגה בזמנו של פרץ, ופרץ מוכיח את זה על ידי היידיש שלו בפואמה מוניש. זה צד אחד. אבל לפואמה הזאת יש חשיבות היסטורית עוד יותר גדולה, זה אני אומר, ואני כתבתי את זה בידע עם, כשיתפרסם בעוד כמה שבועות התרגום של רות איזקוביץ' ושלי, ליד הכותרת, מוניש, כמו שבלה אומרת, היא וו, כן? יש הערת כוכבית על כל התרגום הזה, ושם אני אומר, אני לא זוכר בעל פה, אבל בערך ככה, שהגאוניות של פרץ כסופר וכותב יידיש, וכמישהו שעושה פריצת דרך בספרות יידיש המודרנית, נמצאת בכך שהוא מתייחס לא רק לשפה שבה הוא מחדש, אלא שהוא, אם נרצה או לא נרצה, אם הוא היה מודע לזה או לא היה מודע לזה, הפואמה מוניש ב-1888 הוא לדעתי האישית שלי סוג של התרמת השואה של אמצע המאה ה-20. איך? על ידי כך שמוניש בונה את הפואמה על בסיס המיתוס של מאבק בין סיטרא אחרא, סיטרא דה שמאלה, הצד השמאלי של השדים, לבין סיטרא דה ימינה, הצד הטוב של הימין של המלאכים
של התרבות היהודית שמקורה באמונה באל אחד. המיתוס העתיק הזה של מאבק בין הרע לטוב, בין צד השדים לצד של מקדשי התורה. המיתוס הזה מתממש בזמן השואה על ידי שד אדם. הרי אתם זוכרים שבפואמה השדים הם הפעילים שרוצים להכחיד את היישוב היהודי לומד התורה, את היהדות הבנויה על מצוות. בזמן השואה היטלר, אדם שד, וכל אלה ששרתו אותו, הצליחו להשמיד שליש מהעם היהודי. אם אתם תגידו שאני סתם מדמיין, אני חושב זה לגיטימי לראות את המאבק בין הטוב והרע במיתוס הזה, שעליו מתבסס פרץ, כמימושו בזמן השואה. ולכן הפואמה מוניש היא גם התחלה של ספרות יידיש מודרנית, גם אחת היצירות הראשונות של פרץ בספרות יידיש המודרנית, וגם מעין נבואת הלב, שאותו מאבק בין הרוע לטוב, המאבק הזה התחולל גם במאה ה-20, ועלה בשליש מהעם היהודי באמצע המאה ה-20 בשואה. ברגע שהתפרסם הפואמה בתרגום לעברית של רותי ושלי, בידע עם, יהיה לנו עוד ורסיה, כן, בנוסף לזאת של מלצר, והאם הוורסיה שלנו תורמת משהו או לא, אני ארצה שביחד נבדוק את זה עם כמה השוואות בכמה מהבתים. כן? אני אשלח לכם את התרגום של רותי ושלי, ובלה תוכל להעלות ואולי גם לשלוח לכם את הלינק לתרגום של מלצר, ויום אחד נקדיש לניסיון של השוואה. כיוון שהפואמה ירוקה מאוד, אנחנו לא נשווה את הכל. לא נשווה את הכל, אבל נעשה מין מה שאומרים בגרמנית שטיכפרובה, ניסיון עם כמה בתים, לראות האם התרגום של רותי ושלי עוזר במשהו או תורם במשהו, אם כי מלצר הוא מתרגם מעולה. ואני הייתי מבקש, אם זה לא טרחה רבה, שבלה תשלח לי לטובה. אני אשלח, אין שום בעיה. את הלינק הזה, כן, ובו בזמן יכולה גם לשלוח לאנה וליאיר. בסדר גמור. We talk about the מוניש, כן? עכשיו גמרנו לדבר על מוניש, כשלא היית, because... אני אדבר על עוד שני דברים. The Monish, I just wanted to remember you, Professor, that I found the translation unique of the Monish in Polish, but that was made by the Jewish after the war. And I found this book among my books. Nobody can buy now, but there was the old translation in the 54, 56 something the year. And he was the Jewish poet
and he was a writer, poet, and after he was emigrated to Israel. But this is the only unique translation of the Monish. You מה can... השם התרגם, אנה? מי תרגם What לפולנית? is his name, the just translator? a moment. Okay, I will find and... אוקיי, תמצאי ותגידי לנו. אני רוצה לעבור עכשיו לעניין השני שרציתי לפני שנגיע לגרבר. אנחנו גם בזום שלנו דיברנו לא מעט על קצטניק. נכון. מה שאני לא זוכר, האם דיברנו על הספר 22 לידר שיחיאל פיינר קצטניק כתב בין שתי מלחמות העולם? הזכרנו, אבל לא דיברנו בפרוטרוט. נכון, זה מה שאני חושב. רגע, נכון? אנחנו לא קראנו איזה מבוא, אני כבר לא זוכרת כל כך. אוקיי. לא היה איזה מבוא שקראנו? אז זו השאלה, אבל אם לא זוכרים, אני גם לא אקרא את זה. עכשיו, אני רוצה להגיד על זה משהו, כי גם זה קשור למאמר שעומד להתפרסם בידע עם בגיליון הבא. כמו מוניש, גם הדבר הזה ייפתח עכשיו לקהל רחב. אז אני רוצה להגיד רק כמה מילים על הדבר. אולי הזכרתי לכם, יכול להיות שהזכרתי את זה כמו שיאיר אומר, שמוניק דהן ואני כתבנו מאמר שהעלינו לאקדמיה אדו, על המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר, הוא קצטניק, אבל לפני המלחמה הוא לא היה קצטניק, הוא היה רק יחיאל פיינר. כתבנו מאמר על המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר, והמניפסט הספרותי הזה, מה זה ספרות יידיש? נמצא במבוא ל22. יחיאל, אני העליתי עכשיו, אתה שלחת לנו את זה, העליתי את זה עכשיו. מה שלחתי לכם? המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר והתרמת שואה, המבוא לספר שיריו 22 לידר, לתולדות תרומת ספרות יידיש האורתודוקסית בפולין למודרניזם, מאת יחיאל שיינטוך ומוניק דהן. קראנו את זה. ממוניק, מה את אומרת? קראנו את זה, ביחד. כל המאמר? זה 29 עמודים. לא כל המאמר. קיבלנו לקרוא את זה, עכשיו אני נזכרת, בשיעורי בית, וקראנו נדמה לי את ההתחלה, או משהו כזה. אתם רואים, יאיר ואנה? לא. לא. לא עשיתי share? בעלך תוך טונג. שום דבר. It was translated by the Arnold Słudzki. ארנולד? סוצקי. אני לא יודעת, אני לא מכירה סוצקי. ארנולד סוצקי. אוקיי, אבל עכשיו אנחנו בעניין אחר. אז בלה, אם את קיבלת, אז גם אנה ויאיר לא כולם קיבלו, אני מתפלאת אני העליתי את זה עכשיו, עשיתי share. אתם לא רואים, יאיר ואנה? לא, אני לא. טוב. טוב, משהו מוזר כאן, כן. אני רוצה להגיד על זה משהו לגבי העובדה שהמאמר הזה עומד להתפרסם גם כן באותו גיליון של ידע עם. אני רוצה להגיד כמה מילים על החשיבות, בשביל מי שלא מכיר את יחיאל פיינר, החשיבות של המאמר הזה. ואז נעבור לעניין השלישי, אבל עכשיו אנחנו בעניין הזה. המאמר הזה מדבר על עובדה בתולדות ספרות יידיש בין שתי מלחמות העולם, שהיא לא מוכרת מספיק. בין שתי מלחמות העולם, ואני לא אכנס לזה, אני רק מזכיר את זה, בין שתי מלחמות העולם,
היה בספרות יידיש, היו התפתחויות גדולות ורבות, ובין שתי מלחמות העולם, המודרניזם בספרות יידיש צמח והתפתח, מעבר למנדלה, לפרץ ולשלום עליכם. ויחיאל פיינר הוא אחד מסופרי יידיש האורתודוקסיים, כי אז הוא היה דתי, אחד מסופרי יידיש האורתודוקסיים שכתבו ספרות ביידיש בפולין, אבל הוא ביחד עם שניים מחבריו הכירו את ספרות העולם, הכירו ספרות גרמנית והכירו ספרות צרפתית, וניסו לכתוב גם כמו שכותבים סופרי העולם, אבל ניסו לכתוב ביידיש. למשל, המודעה על הופעת הספר של יחיאל פיינר, 22 לידר, המודעה בעיתונות בראשית 1931, בעיתונות ביידיש, אומרת, 22 לידר und Trioletten von יחיאל פיינר. טריולטן זה טרמינוס טכניקוס על צורה ספרותית בספרות הצרפתית של שירה. צורה של מבנה של שירים, כמה שורות, איך החריזות הולכות. מה שאני רוצה להגיד, שבתוך ההתפתחות של ספרות יידיש בחוגי הדתיים, בחוגי אגודת ישראל, היו סופרים צעירים, כמו יחיאל פיינר, שהרגישו שהם צריכים לכתוב לא רק כמו שהמסורת ביידיש כתבה אגדות וסיפורים חסידיים, אלא הם הרגישו שספרות יידיש החרדית צריכה להתחיל לכתוב בצורה מודרנית, כמו אצל סופרי העולם. ובמבוא של יחיאל פיינר מוזכר דוסטויבסקי ומוזכרים סופרים מספרות העולם. אין ספק שכאשר יחיאל פיינר, וזה אני יודע ממחקרים שלי על יחיאל פיינר בין שתי מלחמות העולם, כאשר יחיאל פיינר היה נפגש עם שני חבריו, שמואל נדלר ומלך שטייר, שגם היו סופרים צעירים מאגודת ישראל, והם נפגשו שלושתם וקראו ספרות שכתבו זה לזה. זו הייתה ספרות יידיש מודרנית, כתובה על ידי צעירי אגודת ישראל, שיחיאל פיינר היה אחד מהם. ובמבוא של יחיאל פיינר ל-22 לידר, הוא עושה שני דברים. הוא מצד אחד כותב על כך שספר השירים שלו נולד כמו ספרות העולם על הפרנסוס, אותו הר מיתולוגי של השירה העולמית. הוא מזכיר את הפרנסוס, ומזכיר את השמות המיתולוגיים של המיתולוגיה היוונית, והוא מנסה להגיד ששירתו ביידיש היא אוניברסלית כמו השירה
העולמית. אבל הוא אומר עוד דבר, שמה שהספר הזה, 22 לידר, מדפיס שירים משלו ביידיש, השירים הם רחוקים מאוד מהאידיאל של השירה ביידיש שהוא היה רוצה לכתוב בו. השירים בספר שלו 22 משקפים את מצב היהודים בפולין בין שתי מלחמות העולם. מדוע? כי יחיאל פיינר אומר במבוא הזה, הסופר שכותב ביידיש הוא שליח ציבור. ותשימו לב למונח הזה, סופר יידיש, דתי, מאגודת ישראל כיחיאל פיינר, שמכנה את עצמו שליח ציבור. מה הוא אומר? מי הוא שליח ציבור בבית הכנסת? אני שואל אתכם. החזן? בדיוק. יחיאל פיינר מעביר מתוך המציאות הדתית של ציבור שמתפלל בבית הכנסת, ומתפלל בבית הכנסת אל אלוהיו, בקדושה, ציבור שמאמין בבורא עולם. אומר פיינר, הסופר המודרני שכותב ביידיש הוא כמו החזן בבית הכנסת. החזן בבית הכנסת מבטא את רגשות ומחשבות של העם היהודי בדיאלוג עם אלוהים. ספרות יידיש צריכה לעשות את אותו דבר כאשר אני כותב שירים ביידיש בימינו בפולין. אבל, אומר יחיאל פיינר במבוא, אני לא יכול בשירים שלי לבטא את אותו דבר של התעלות נפש, מכיוון שאנחנו חיים בגלות בפולין, וכל השירים שלו ב22 הם שירים של דיכאון, שירים של טראומה על ישיבה בגלות, שירים שלא מגיעים לקרסוליים של האידיאל מה זה צריך להיות שירה לפי יחיאל פיינר במבוא. זאת אומרת, המבוא והשירים זה תרתי דה סתרי, זה שני דברים שפיינר בעצם אומר, המבוא זה הרצוי, השירים שאני מביא לכם כאן, זה המצוי לדאבוני הרב. במבוא הוא כותב על התפקיד של המשורר שכותב יידיש, שהוא כמו החזן שליח הציבור, אבל כדי להגיע לדרגה הזאת, אז צריך לבטא מציאות אחרת לגמרי, מאשר זאת שהיהודים חיים בפולין בין המלחמות. ובמבוא הזה אני עובר עכשיו לדבר העיקרי במבוא. במבוא הזה כאשר יחיאל פיינר כשליח ציבור מתאר את המציאות בפולין, המציאות בכלל, מה הוא מתאר? הוא מתאר רצח, כיליון, מתים, הוא מתאר תמונה ש6 שנים אחר כך, ב-37, פיקאסו
מצייר בציור שלו גרניקה. אם נשווה את התמונה גרניקה של פיקאסו ב-37 למה שפיינר מתאר ב-22 במבוא, אנחנו נוכל להגיד, וזה אני אומר במבוא, במאמר עם מוניק דהן אנחנו אומרים, יש כאן התרמת שואה, כאשר תחנת הביניים זה הציור של פיקאסו, שמה הוא מתאר? הוא מתאר את הפצצת העיירה גרניקה, ששם נהרגו, נדמה לי 1,500 אנשים, והיו אלפי פצועים. וזה קרה כאשר הנאצים הפציצו את גרניקה ב-1937. ואחר כך, כאשר הנאצים עשו מה שעשו בשואה, הרי שאם מסתכלים אחורה על המבוא של יחיאל פיינר, יש לנו כאן התחלה של התרמת שואה, לא רק על היהודים, אלא על האנושות באירופה, בעקבות מלחמת העולם השנייה שחוללו הנאצים. וזה תמצית המאמר שעל זה כתבנו עם מוניק דהן ואיתי, וזה המאמר שהתפרסם גם כן בידע עם. עכשיו, את המאמר הזה כתבנו כדי לענות על השאלה מדוע יחיאל דינור אחרי המלחמה ניסה בכל כוחו לשרוף, להסתיר, להשמיד כל עותק של הספר 22 שהדפיס ב-1931. אז זה מה שרציתי להגיד, שעומדים להדפיס את המאמר שלנו בידע עם, וזה יהיה פתוח לקהל רחב. השעה 7. וכאן אני עובר לסנסציה במרכאות השלישית, שכשאנה עוד לא הייתה, אני אמרתי שאני רוצה לדבר על שלוש התפתחויות חיוביות. והסנסציה במרכאות השלישית היא מבחינתי הדבר הכי יקר לליבי, כי זה קשור לביוגרפיה שלי ושל עוד מאות ואולי אלפי תלמידים שלמדו כמוני בסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס בשנות ה-50 של המאה שעברה. ולמה אני חושב שזה צריך לעניין אתכם? עכשיו אני אסביר. יכול להיות שזה יתפוס לנו עד סוף הפגישה היום, אבל ברגע שזה יתפרסם, אני מאוד אשמח שתציצו בדבר. ודבר שהיה כך היה. אני מתחיל את זה מההתחלה כסיפור. באמצע השואה, ב-1942, כאשר ידעו או עוד לא ידעו מה קורה באירופה, החליטו כמה מהאינטלקטואלים היהודים בבואנוס איירס, יוצאי מזרח אירופה, שהיגרו לארגנטינה במשך התחלת המאה ה-20,
החליטו לייסד סמינר למורים, שבו לומדים צעירים כמוני אז, כן? ב-42 בקושי נולדתי, אבל הם החליטו לייסד סמינר למורים, שאחרי 6 שנות לימוד יקבלו תעודה להיות מורים בבית ספר יסודי בארגנטינה, בית ספר יהודי. אחת הראשונות שגמרה את הסמינר למורים הזה ליד הקהילה היהודית, הייתה דודה עליזה, האחות הצעירה של אמי, וב-1947 היא הייתה מורה בבית ספר יסודי, בבית ספר ביאליק. ואני זוכר אותה, היא גרה אצלנו עם הסבים שלי, יושבת בסלון ומתקנת מחברות ועבודות של התלמידים שלה מכיתה ב' בבית ספר ביאליק. עכשיו, רק לפני 3 ימים נודע לי שאחת מאלה שלמדו איתי בסמינר למורים, שיצרתי איתה קשר לאחר 5 שנים שלא דיברנו. מתברר שלמדנו ביחד בסמינר למורים. כשהיא למדה בבית ספר ביאליק, המורה שלה הייתה דודה עליזה, הדודה שלי. והיא כל כך אהבה אותה, כן, אני מדבר על הינדה קונונוביץ', כיום בארץ, גרה ליד באר שבע, הייתה מורה כל ימי חייה, היא עכשיו בפנסיה. אז היא סיפרה לי שהיא כל כך אהבה אותה, היא הייתה בת 8, כשדודה שלי הייתה מורה שלה בכיתה ב', שהיא חלמה שדודה עליזה, המורה שלה, תתחתן עם דוד שלה. עכשיו, כאשר אני למדתי בסמינר למורים, התחלתי ללמוד שם, ב-1952, 6 שנים. למדו ביחד איתי וגם אחר כך כל מיני צעירים בגילי, שכיום אנחנו בקשר עם אחדים מהם כאן בארץ. עכשיו אני מגיע לעניין. לפני כחודשיים, אני אמרתי בליבי, מה שאני קיבלתי בסמינר למורים הזה, שאחר 6 שנים, ב-1957 קיבלתי תעודה של מורה בבית ספר יסודי יהודי. וסיפרתי לכם, אולי אתם זוכרים, שכשנתתי שיעור לדוגמה כדי לקבל את התעודה, נתתי את השיעור בבית ספר ביאליק, ובאמצע כתיבת השם ביאליק, קפאה ידי כי לא ידעתי איפה שמים את הפתח, מתחת ליוד או מתחת לאלף של ביאליק. זוכרים? אני לא זוכר שאתה... מה? אני לא זוכר אי פעם ששמעתי את זה. לא סיפרת, לא סיפרת. לא סיפרת את זה. לא סיפרתי. טוב, אין לי ברירה, כן? בית ספר ביאליק, כן? אני לא זוכר מתי הוא נוסד, אבל הוא עד היום בית ספר ותיק, ששם לימדו בעיקר רק בעברית. והנשיא של בית ספר ביאליק היה אח של דודה שלי, דודה אחרת.
כשב-1957, בתום חוק לימודיי בסמינר למורים, הייתי צריך לקבל תעודה של מורה בבית ספר יסודי, יהודי, כדי לקבל תעודה, צריך לתת פרקטיקום, צריך לתת שיעור ולהוכיח שאתה יודע ללמד. אז שלחו אותי לכיתה ד' בבית ספר ביאליק העברי, והייתי צריך ללמד על חיים נחמן ביאליק. וישבו שם, כן, המורה של הכיתה היא, והמפקח, כל אלה שהיו צריכים להגיד אם אני מסוגל ללמד. אני אקצר, כי לא על זה אני רוצה לדבר. אני למדתי בשיעורים של פדגוגיה בסמינר למורים ליד הקהילה, שכאשר אתה מלמד, ואתה מביא נושא, ואומר שם של סופר, אתה צריך לכתוב את השם על הלוח, בפני התלמידים, שלא יהיה דבר מופשט. אז אני עומד לפני הכיתה, ואני אומר, היום אנחנו נלמד על חיים נחמן ביאליק. ואני לבוש ביידיש אומרים חלט, כן? בבגד לבן, אז היינו לובשים על הבגדים שלנו, סודר לבן של מורה, אני מסתובב אל הלוח ועומד לממש מה שלמדתי בפדגוגיה, לכתוב את השם חיים נחמן ביאליק. ביד אני מחזיק גיר, ואני מתחיל, חיים, בסדר, נחמן, בסדר. ואני מתחיל לכתוב ביאליק, ב', י', א', וידי קופה באוויר. איפה לשים את הפתח? תחת ליוד או תחת לאלף? ואני לא יודע, לא התכוננתי מספיק. אני לא זוכר איך פתרתי אז את הבעיה. אבל 30 שנה, וקיבלתי את התעודה ולימדתי אחר כך 2 בבית ספר יסודי עברי, הכל בסדר. אבל במשך 30 שנה, לא, זה הטריד אותי. איפה שמים את הפתח, תחת היוד או תחת האלף? מה אתם אומרים? תחת היוד. מתחת לאלף. אנה, מה את אומרת? א'. אוקיי. אז אני במשך 30 שנה מתלבט, ואז, אם אני לא טועה, מוצא את הפתרון יום אחד. משה אונגרפלד, שהיה המנהל של בית ביאליק, פרסם ספר עם כל מיני אנקדוטות על ביאליק. ובאחת מהם הוא אומר, שאלו את ביאליק, איפה צריך לשים את הפתח? וביאליק עונה מתחת ליוד. אז שואלים אותו, אז אם מתחת ליוד, בשביל מה צריך את האלף? אז הוא אמר, מה זאת אומרת, בשביל מה צריך את האלף? אם לא יהיה אלף, אז יגידו חיים נחמן ביליק? זאת אומרת זול? זו הייתה תשובה מתחכמת. כן? אבל אני חוזר לעניין. הסמינר למורים, כשאני מסתכל אחורה על אותם 6 או 7 שנים שלמדתי, מגיל 11, זה נכון, הייתי התלמיד הכי צעיר. בדרך כלל הסמינר למורים התחילו ללמוד שם כמו בבית ספר תיכון, בגיל 13. אבל לא אכנס עכשיו, אולי כבר סיפרתי לכם, למה התחלתי בגיל 11. כן? ב-57 גמרתי. כשאני מסתכל מה למדתי שם, והסתכלתי על זה כמה פעמים בשנים האחרונות, אני מגיע למסקנה שזה היה מוסד לתפארת, כיצד מכינים מורים לבית ספר יהודי, לא רק בגלות,
גם בארץ. אבל בארץ אין לנו דבר כזה. אני חלמתי בשנים האחרונות כל מיני חלומות, איך צריך לייסד, כן, בית ספר למורים, סמינר למורים. ואני אגיד בקיצור איך זה היה שם. שם למדנו כמו באוניברסיטה, מקצועות רבים על ידי מורים מומחים, כן? היה לנו מורה לתורה, והיה לנו מורה לפסיכולוגיה, והיה לנו מורה לפדגוגיה, והיה לנו מורה לספרות עברית, והיה לנו מורה לשפה העברית, והיה לנו מורה ללשון יידיש, היה לנו מורה לספרות יידיש, והיה לנו מורה למשנה, וכולי וכולי. כל מקצועות מדעי היהדות בסמינר למורים הזה היו מורים מיוחדים. זאת אומרת, לי היה מזל אדיר שכבר בגיל 11 ועד לגיל 17 קיבלתי השכלה, נקרא לזה אוניברסיטאית, כיצד להיות מורה. עכשיו אני שואל אתכם, יש לנו בארץ דבר כזה? האם בית ספר לוינסקי בנוי בצורה כזאת? האם יש תקדים כזה? לא שאתם מומחים לחינוך בארץ, אבל שמעתם על דבר כזה? לא עם מסלול, לא, אין מסלול הוראה שמתחילים אותו בגיל 11. לא, תעזבי את 11, 11 זה יוצא דופן, שמתחילים בגיל 13, במקום תיכון. לא, לפני, צריכים לסיים בית ספר תיכון כדי בכלל להיכנס לסמינר למורים. אוקיי, תודה על התשובה. אז אני רוצה להגיד עכשיו בצורה נחרצת, כן? אני לא מומחה לחינוך, אבל היה לי ניסיון בחינוך כזה. אני אומר לכם, המסלול שאני ועוד מאות ואולי אלפים עברו בארגנטינה, שכבר בגיל, במקום לחכות לסוף התיכון, זה מה שקוראים בלועזית בית ספר נורמל. נורמל זה בית ספר למורות או למורים, שאתה מתחיל ללמוד בגיל 13. זה סוג של תיכון להכנה של מורים. הניסיון הזה היה כל כך מוצלח, ופה אני מגיע לפואנטה. לא יכולתי לדבר על מה שאני עומד לדבר בלי להגיד את המבוא הזה. זה היה כל כך מוצלח. למה אני אומר מוצלח? לא רק בגללי. אנשים שלמדו שם כיום הם פרופסורים באוניברסיטה העברית. למשל, פרופסור יוסף קפלן, פרופסור אמריטוס בהיסטוריה, כן, יהודית באוניברסיטה העברית. יעקב גלמן היה מנהל המחלקה למוזיקה בספרייה הלאומית. אני כפרופסור באוניברסיטה העברית אין לי ספק שהבסיס שקיבלתי בגילים המוקדמים האלה הכין את הקרקע לכל המשך העניין. אפשר לתת עוד שמות לא מעטים. עכשיו, אם אני צודק, ועכשיו אני בא למסקנה שעליה רציתי לספר לכם, כמה זמן יש לי? רבע שעה. אוקיי. אם אני צודק, ולהכין אנשים להיות מורים, כבר ברמה של התחלת התיכון, כאשר הצעירים האלה קולטים כמו ספוג
ויכולים להבין מה זה להיות טיוטורים של ילדים צעירים מהם. נער בן 13, 14, 15, 16, שאתה מלמד אותו לתת שירות חינוכי לחברה, על ידי כך שהוא יהיה מורה לקטנים ממנו. אינני רואה בזה שום דבר פרמטורי, שום דבר מוקדם מדי. הניסיון שלי אומר ככה, עוד מעט, כאשר בני גילי וכל אלה שלמדו בסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, שכנראה היה מוסד מיוחד במינו שאין כמוהו בעולם, לא היה כמוהו. ברגע שכולנו נעבור לעולם טוב יותר, לא יישאר תיעוד, וזה יהיה חבל מאוד. ולכן, לא רק אני, פתאום אני מגלה בחודש האחרון, שאני ושלמה לרמן, מי שתרגם את הנסיך הקטן ליידיש, ומי שפרסם לפני שנה 1,000 המילים הראשונות שלי ביידיש, לפי המודל הבינלאומי עם תמונות, וקיבלתי את זה במתנה בשביל נכדתי, בת החודשיים וחצי, כן? גם הוא תכנן להשאיר תיעוד על תולדות המוסד הזה, ואיפה? באויפנשוויל. ושנינו פנינו, גם אני וגם הוא בעצה אחת, למרים טרין, דוקטור מרים טרין העורכת כיום של אויפנשוויל, והצענו לה להקדיש את הגיליון בהתחלת 2022 לסמינר למורים בקהילה היהודית בבואנוס איירס. ואמרנו לה כבר שתחת ידינו יש לנו כבר, כי במשך שנים הכנו חומר, יש לנו כבר 14 מאמרים ביידיש, תרגמנו ושלמה לרמן תרגם, של אנשים שלמדו שם. ומרים טרין הסכימה עקרונית שהגיליון בראשית 2022 של אויפנשוויל יוקדש לסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס. לפני שאני ממשיך לקראת הסיום שלנו, האם יש שאלות, הערות, קומנטרים? יאיר. לא, אני הקשבתי, אני הופתעתי מזה שמכל הסיפור הזה שמתחילים ללמוד הוראה כבר בגיל צעיר. נכון שזה דבר שעוד לא שמענו בעולם. לא שמעתי מעולם. אבל זה מ-1942 ועד לראשית שנות ה-70, הסמינר הזה היה קיים, ואני אחד התוצאות שלו, אבל רבים כמוני. כן, אנה, מה את אומרת? יש לך מה להגיד על זה? לא שאלות אחרות. רגע, איך אומר תינוק? את זה, כן. אבל אני לא, זה מישראל, זה יש גם כמו בפולנית, אבל זה קשה. תעזבי את הפולנית, מה את אומרת על מה שסיפרתי? כן, I agree with you. I mean, we have the same in Poland, but I think it's a little bit the generation, it's changed everything. I mean, you spoke, Professor, like my older cousin or my parents. It's a little bit different after the generation. We don't feel this is what you feel it. I mean, we lost this is. אוקיי, בלה, תתרגמי לי מה שאנה אמרה. בבקשה. אני לא בטוחה שהבנתי. תגידי. אם הבנתי נכון, אנה, this is not, it was in the past, but it's not something that can be done today, these days. זה מה שאמרת, אנה.
Yes, I mean that many things is changed, and because the professor spoke about the relation between the more, כן? אני הבנתי טוב? Relation between the more and who? And the student, yes? כן. כן, אני הבנתי טוב, אבל... עכשיו, את אומרת שהיום אי אפשר לעשות את זה? In my epocha was the same like your, but still it's a little bit different because, for example, my grandparents, my parents have a special relation with the professor, was somebody important in the life. It's not that we lost a little bit. This is, we don't feel like the professor is somebody who is not only teaching, but who is giving something to us. Now, when I see the young generation, they don't have this, completely don't have this. They go to with the prophet, they are listen, go back, and they have the other life. Even they don't remember the names. You start to give the names of professors. My parents, my grandparents, always remember all the life, every name of the teacher. This was for me amazing because they was remember how she was, how he was, what he said, even it was 40, 50, 60 years after. It's mean there was, it's meaning that professor have respected, so respect. They was teaching how to behave, not only the subject, but how to behave, how to do it the life. There was somebody important. מה שנקרא מחנך. יחיאל, לא שומעים אותך. רגע, עכשיו שומעים אותי? כן, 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 כן. אוקיי, אז מה שאנה אומרת, אם אני מסכם, מה שאנה אומרת, היא אומרת שהיום, the teacher is an obstacle, כן. not an aiding. כן. אוקיי, בסדר. אנה, סליחה, בלה, מה את אומרת? על מה שאמרנו, כדי שאוכל לסכם? זה גם כן, זה קשה קצת בכמה מילים. אני חושבת שבחברה החרדית, כאשר... כן, יש לנו עוד 7 דקות, כן. בבקשה. בחברה החרדית, כאשר נניח הבנות לומדות במסגרת של בית יעקב או משהו כזה, וממילא רובן מיועדות להיות מורות וגננות. אני חושבת שלהתחיל לימודים שמכשירים אותם להוראה, זה משהו שהוא בהחלט יכול לבוא בחשבון, אולי אפילו נעשה דרך אגב, אני לא יודעת פשוט. זה נעשה כנראה. אוקיי, בחברה החילונית, נניח בית ספר מהסוג שאני למדתי, כמו גימנסיה, שאני לימדתי, זאת אומרת, או בתי ספר שהילדים שלי למדו בהם, אני לא יודעת אם זה אפשרי, הלחץ לסיים את הלימודים עם תעודת בגרות, עם ציונים הכי גבוהים שאפשר, כדי להתקבל ללימודים. רגע, בלה, אני רוצה להגיד, בטח שזה לא אפשרי, כי צריכים מודל אחר לגמרי מאשר תיכון כמו היום. זה מודל לגמרי אחר, ולכן אני אומר, אפשר ללמוד בתיכון, אבל אפשר גם לאנשים או לצעירים שיש להם נטייה להוראה, וזה צריך לקבוע, לא יודע מי, אז יש כאלה שיכולים ללמוד תיכון, אבל עם מגמה להכנה ללמוד. זה מה שאני טוען. זה מתקבל לדעת. וזה אין לנו. וזה אין לנו, ולדעתי זוהי פשלה נוראית. להכין אנשים להיות מורים, החל מגיל 20, 19, 21, זה שטות. יש צעירים שבגיל 13, כן, על פי האופי שלהם, על פי האינטרס, אפשר היה להתחיל לעשות את זה אז, ואז היינו מקבלים מורים הרבה יותר טובים. אני רוצה להגיד, עם אסיסטנטים רבים שאני עבדתי,
שרצו תעודת הוראה, והם סיפרו לי איך מלמדים אותם באוניברסיטה תעודת הוראה, זה כדי לפתוח חלון ולהתאבד דרך קפיצה. דברים נוראיים, ללמד כמו שמלמדים באוניברסיטה לאנשים מבוגרים, זה לא זה. המוסד שאני למדתי בו לדעתי, זה מודל שעבר מן העולם וחבל שכך, ואולי לי אין כוח לעורר ויכוח על זה, אבל אני חושב שיש מקום להתחיל לחשוב על העניין. ולכן אני מסכם, ברגע שאנחנו באויפנשוול נקדיש גיליון שלם, יהיו שם מאמרים על המוסד, על המורים, על השיטה, ואולי מישהו יתעניין ויתרגם את זה בחזרה לעברית, ואולי זה יפתח איזשהו דיון. האם הילדים שלמדו אז, אם הילדים בני 13 שהתחילו את לימודי ההוראה, קיבלו גם תעודת בגרות רגילה חוץ מזה? ודאי, הרי אנחנו למדנו או בבוקר או בערב בלימודים יהודיים, ואו בבוקר או בערב באותו יום בבית הספר הממלכתי. אנחנו היינו כאלה שמהבוקר עד הערב היינו בבית ספר. אוקיי. כי קשה לבקש מילד בן 13 שכבר ידע איזה מקצוע הוא עושה לעסוק בו בעתיד. זה קצת... לא צריך לבקש ממנו, אבל צריך לחנך אותו במקצועות כמו בתיכון, אבל שיהיו גם מקצועות במגמה של חינוך, ומי שמתאים לו על פי כל מיני קריטריונים, למה שלא ילך לזה? נכון. טוב, בזה אנחנו מסכמים את העניין ואומרים, כאשר אויפנשוול אמנם יופיע עם הגיליון המוקדש לסמינר למורים, אני אבקש מהעורכת שתשלח לכם עותק, כי היה לנו פה דיון על העניין, ואני חושב שזה חשוב. אוקיי. אם יש הערות, תגידו עכשיו, כי אנחנו עומדים לסיים. אוקיי, אני רק מפסיקה את ההקלטה. רגע, אז לפני שאת מפסיקה, אני מודיע עכשיו לאור הנסיבות של המשתתפים, שאנחנו עוברים זמנית פעם בשבוע, יום חמישי הבא ויום חמישי אחריו, אנחנו לא נוכל לקיים את השיעור. אבל ביום... אנה, את מבינה? בערך. Next Thursday, this coming Thursday, on the 28th, and week after, there will be no meeting on Thursday. Okay, only Monday. Can you tell me, okay, I will look for in the calendar. So good. Today we have the Thursday. It's no, yes? No Yiddish. No, נכון. Right. בעוד שבועיים אנחנו נחדש, אני מקווה, את פעמיים בשבוע. The next one? When? Next one is November 3. Okay. No. November 3 is Wednesday. יום חמישי. בלה. The Hamishi is 4. 4. Hamishi is 4. Okay. Yes. Okay. Also not? Exactly. Okay. Yeah. November 4. Yeah. אבל השיעור הבא זה ביום שני הבא. כן. שזה איזה תאריך? תכף נסתכל. היום זה 25. But the first. ראשון לנובמבר. השיעור הבא ראשון בנובמבר, שם נדבר הלאה. I am not sure because we have the holiday in all the Europe. I am not sure how will be my situation, but anyhow, I will. אבל אנחנו מדברים ראשון בנובמבר. זהו, בלה. אוקיי.
אפשר לסגור. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם.